שמי אחיה כהן תבור, אני ארכיאולוג, תושב מעלה גלבוע. כן, זה נכון, אבל אנחנו מנסים. מנסים, זה גם לא אופייר לחכות לאחרונים, אז צריך איזשהו איזון. אני רוצה גם לתת למי שהגיע בזמן את ליטרת הבשר שלו, התאמץ, מגיע לו. ניתן לפחות למנועים לדומם. יאללה, אז עוד פעם אחרי צהריים טובים לכם. שמי אחיה כהן תבור, אני ארכיאולוג תושב מעלה גלבוע. יש לנו, אשתי ולי, חנה, יש לנו חברה שנקראת דגש ארכיאולוגיה תיירותית, שאני לא מספר לכם את זה רק בשביל הקידום מכירות, את זה גם אני אעשה, אבל החברה שלנו עוסקת, מאמינה, הבסיס שלנו זה, אני חושב בתור ארכיאולוג, שהאבנים, הפרסים, הטלים במקרה הזה הם די מייבשים. אני חושב שאנחנו מרגישים את זה היטב היום. זה לא מעניין ארכיאולוגיה של עצמה, אבל בארכיאולוגיה יש המון המון מסרים וערכים מעבר לידע כשלעצמו שאנחנו יכולים ללמוד מהם, ואנחנו מנסים להעביר את זה. בשביל זה אחד, זה היה חשוב לי גם לבוא ולדבר בפניכם ולסחוב אתכם בחום הזה למקום הזה. את החום לא תכננתי, אבל בכל זאת לסחוב אתכם לכאן. והסיור שלנו נקרא נבקר בתל חמה שמאחורינו, ובהמשך בחורבת סוכות, ונדבר גם על תל אומסוס. כיוון שזמננו קצר, ניגש ישר לעניין. התל הזה שמאחורינו נקרא תל אל חמה, מהסיבה הפשוטה שפה קצת מעלינו יש מעיין שנובע עם מים חמים, והעברית והערבית מספיק קרובים כדי שתבינו. התל הזה מוכר עוד מימי ראשית המחקר. אבי הארכיאולוגיה המקראית וויליאם אולברייט ביקר פה לפני קרוב ל-100 שנה, וזיהה את התל וזיהה אותו אף במקורות. מאיפה אנחנו מכירים את התל במקורות? הוא לא מופיע במקרא, אין לו זיהוי במקרא. עם זאת, באסטלה שהציב סטי הראשון במלחמה שהוא נלחם פה בסביבה, הוא מספר, אולי נקריא בהמשך את הטקסט עצמו, הוא תל אל חמה, חמת, ואנשי פלה שנמצאים שם הציבו מצור על רחוב ועל בית שען. ובזמנו, אנחנו מדברים על לפני 1,200 שנה לערך, מי ששלט באזור היה פרעה, סטי הראשון במקרה הזה, 3,200, סליחה, 1,200 שנה לפני הספירה פחות או יותר. באמצעות ערי מדינה, משמע כל עיר מדינה ענתה ישירות, הנסיך או המלך שישב בראשה ענה ישירות לפרעה שיושב במצרים. אנחנו מכירים את זה מארכיון אל אמרנה, אבל לא נרחיב בזה עכשיו. ומה שמעניין הוא שהתל הזה שמעלינו גודלו, אולי נראה מרשים מהנקודה הזאת, אבל גודלו בסך הכל בבסיסו 30 דונם. השטח המוקף חומה קצת מעלינו, שטחו כ-13 דונם. כלומר, אם תשימו את זה בתוך הרחבה קיבוצית סטנדרטית או באיזה יישוב, בסך הכל נכנסים בזה משהו כמו 20 משפחות. בתוך התל הזה מוכר כעיר מדינה שמורדת בפרעה. זה לא דבר מובן מאליו. עכשיו, שאם לא היה לנו את המקור הזה, היינו פותרים את התל הנחמד הזה, כן, פרעה נחמד מדרגה שנייה או שלישית, כאשר היא הראשה
יהיה רחוב שגדלה 100 דונם בקופה. אבל בכל זאת, לפי המקורות ההיסטוריים, שילוב של המקורות ההיסטוריים והממצא בתל עצמו, אנחנו רואים שבכל זאת מדבר על תל מבוצר, על עיר שמעיזה למרוד בפרעו. ובסקרים שנעשו פה, כמו שאמרתי, אולברייט, עוד בשנות ה-20 וה-30, ואחר כך, בסקר האחרון, בשנת 1968, נמצא פה ממצא מאוד מעניין. ידיד של קנקן מתקופת בית ראשון, שבה הרבה פעמים על הידיות היה נהוג לחרות חריטות, שחלקם אנחנו יודעים מה פשרם, חלקם פחות. אתם מכירים בוודאי את ידיות למלך שהן קצת יותר מאוחרות מיהודה. פה נמצאה חרוטת שעליה חרוט, כלומר אחרי שהקנקן היה כבר צרוף בכבשן, חרוט עליה לאחאב. עכשיו אנחנו נמצאים בממלכת ישראל, אנחנו נמצאים בערך במאה התשיעית, שמינית לפני הספירה, ולאחאב, מן הסתם היו עוד כמה אנשים שהם קראו להם לאחאב, אבל בהחלט מאוד סביר שאותו קנקן יועד להיות איזשהו מס שנמסר למלך ישראל אחאב, אולי המלך הגדול ביותר של ממלכת ישראל. החפירות שנערכו פה נערכו פה חפירות בסוף שנות ה-80 על ידי האוניברסיטה העברית במשלחת זרה שחפרה, היו פה יותר ארכיאולוגים ממבצעים פחות או יותר, למרות שהממצאים היו מאוד עשירים, אבל לצערנו החפירה הזאת מעולם לא פורסמה. מתוך אותם 5 ארכיאולוגים שניהלו את החפירה, אחת מהם עדיין נמצאת בארכיאולוגיה, ככה שהתחזית היא די פסימית, אבל הממצא שיצא הוא יחסית מאוד מאוד עשיר. עיקר החפירה התרכז פה, באיפה שאתם רואים את האבנים. היום כבר אחרי 30 שנה לא נותר מזה כלום, מהסיבה הפשוטה שהכל היה בנוי מי? לבני בוץ. לבני בוץ והכל נמס בגשם הפשוט ביותר. כל עמק בית שם, לאורך כל התקופות, כולל מחנה הצבא הרומי, כולל הערים מלבד סקיטופוליס, עד לפני 100 שנה היה בנוי לבני בוץ. לא יוצא מככה תל אל חמה, והכל נעלם, הכל נמס, החפירות היו אמורות להימשך, התפוגגו. עם זאת, החשיבות הגדולה של הממצא פה, אלה הם שכבות הרס מתקופת הממלכה המאוחדת וראשית ממלכת ישראל. כמו שחלקכם יודעים, ובוודאי לא נרחיב על זה בזמן הקצר שיש לנו, יש מחלוקת קשה מאוד בין הארכיאולוגים ב-20 השנה האחרונות על עצם קיומה של הממלכה המאוחדת ותיארוך החרסים שנקראים בפי הארכיאולוגים ברזל 2א, כלומר ששויכו באופן למאה העשירית, ולפי הכרונולוגיה הנמוכה שויכו משויכים היום למאה התשיעית לפני הספירה, שזוהי בדיוק הממלכה המאוחדת, כן או לא. אנחנו נמצאים בוודאי בכל מקרה בארץ הנותרת, כלומר השטח תל אל חמה, כמו תל רחוב, כמו תל בית שאן, מגידו וכן הלאה, לא נכבש על ידי המתנחלים הישראלים שחדרו לפה בערך באותה תקופה, אבל הם מפה ודרומה, מפה ולמעלה ומעלה ההר. התל הזאת היא הארץ הנותרת שהתרבות החומרית לפי החפירות פה ובבית שאן וכן הלאה, התרבות החומרית מבחינת הקרמיקה, מבחינת הבנייה, מבחינת המסורת של עבודת האלילים אגב גם, היא אותה המסורת שממשיכה מהתקופה הכנענית לתוך התקופה הישראלית. עכשיו, תשאלו מי היה המלך, בוודאי במאה התשיעית לפני הספירה, ימי שלטון בית עומרי, המלך פה היה ישראלי, כלומר ישב בתרצה ואחר כך בשומרון. מה הייתה אמונתם של תושבי אלחמה, תל אלחמה באותה תקופה, חמת? זאת שאלה מאוד מעניינת. יותר מזה, מבחינה אתנית, האם הם הגדירו את עצמם כישראלים? תניחו בצד את המשמעות שלנו יש לזה. האם הם הגדירו את עצמם נתיני מלכות ישראל? זאת שאלה מצוינת, ואין לנו למעשה תשובה. זה שהם עבדו לילים, הם וכל תושבי עמק בית שאן, זה אנחנו יודעים, אנחנו כבר מכירים
כבר כתוב בתנ"ך. אנחנו גם מוצאים פה טרפים למיניהם. אבל אנחנו לא יודעים להגיד איך הם הגדירו עצמם, לא מבחינה דתית ולא מבחינה לאומית, אם אפשר להשתמש במושג מודרני של המאה ה-19. כך שהתל הזה בסך הכל עוד מצפה לנו. עוד מצפה למחקר, עוד מצפה לביקורים, עוד מצפה לסיורים, ועד כמה שידוע לי, אולי חלקכם לא יכולים לתקן אותי, אני לא יודע על סיורים שמגיעים לפה. מעבר לביקור שלנו, אני יודע פעם אחת, אני עוד הגעתי לפה עם סיור, אבל הסיורים שאנחנו עושים, וחבל, מכיוון שזה תל, משמעות אדירה, נציג לכם ככה. המתים לטיולים, אז הנה, יש את הצדיקים בסדום. טוב, סדום קצת הגזמתי, אבל המתים לטיולים באמת מודל. כן. כן, כן, גם דיברנו. בסדר, אבל מאז התל נטוש, ככה... המקום הזה, הבלוקים זה בני... זה בית שבנו הבדואים פה. זה משהו מה שהבדואים בנו פה והרסו. הרסו פה. ערבים פה, באוהלים האלו. בדואים, כן. זה מתנחלים יהודים, מה קרה לך, לא? עכשיו. זה מה שהפסיק, נראה לי הרבה. רבותיי, ככה מה שאפשר להציג, אם הרמתי ככה בדרך, קודם כל, מתחת לתל, תן ככה קצת יותר, התקופה החשובה בתל כמו שאמרתי זה התקופה הישראלית, תקופת בית ראשון, תקופת הברזל 2 בפי הארכיאולוגים, אבל יש פה גם הרבה תקופות לפני כן. התל הזה מתחיל כמו הרבה מאוד תלים בעמק בית שאן עוד בתקופת הברונזה הקדומה באלף החמישי לפני הספירה, וחרב עם חורבן ממלכת ישראל ככל הנראה בשנת 732, ושם הוא חרב סופית, כלומר השכבה העליונה בתל היא 732. מתחת פה, מתחתנו, בשטח שהלכנו ואתם תלכו בדרך חזרה, תפתחו את העיניים, תראו מלא חרסים, חרסים כתומים עם ציפוי אפור שמאוד אופייניים לעמק בית שאן, קנקני בית שאן של התקופה הביזנטית, רומית, מוסלמית קדומה, כלומר לפני 1500 שנה לערך. בתקופה הזאת, אם אתם רוצים להעביר ביניכם, עוד אחד מהדברים שמפיינים את עמק בית שאן בתקופה הזאת, תקופה הביזנטית, אם יש עוד מי שרוצה להרים משהו בכיף, בצר ברזל. ברזל, יש פה מהמחדרים המגמטיים בוואדי חמה, דרום, וואדי מליח מדרום לנו, ויצרו ברזל פה לפני 1500 שנה. רוצה להביא את זה? ידית של קנקן, בית ראשון, מאוד אופייני לעמק מבחינת החומר. רוצים להעביר, להרגיש? עוד אחת כזאת לצד שני. זה גוף של שבר גוף של קנקן. שפה של קדרה גדולה, גם כן בית ראשון. מישהו תופס שם? הופ. אימד. צור. צור מעובד. לא, צור מעובד. גם כן, תעביר אותי גור. אבן ריחיים. בזלת. זה דווקא אבן חולית, ביץ' רוק. שובה מחוף הים כנראה. זה השכב. שעליו תחנו לא בסיבור, אלא בדחיפה. שחיקה. זה תחינה. שחיקה זה יותר לסממנים, לדברים כאלה. הנה עוד אחת, יפה מאוד. זאת בזלת. זאת אבן הרכב, מיובאות, בדיוק כמו אבן החוף, גם הבזלת מיובאת, הבזלת בדרך כלל אבני ריחיים מיובאת מהגולן, מאחורן. יש בזלות גם באזור הזה, אבל הבזלות יותר טובות לתחינה. בנחל תלקיד יש כאלה בעירות, בגולן זה כמות. ואפילו יש פה איזה ידית שאופיינית לתקופה הבאסית. אלה סביבות ה-900 לספירה, זה יותר מאוחר, שזה פחות או יותר זמן נטישת היישוב מן הסתם. עוד פעם אתם רוצים להעביר. למטה, התל עצמו, תהליך שקורה
באופן רוחבי בכל הארץ, הטילים עצמם למעלה נעזבים, סיבות שלא נפרט אותם כאן, והיישוב עובר, הוא לא משנה מיקום בדרך כלל, הוא משנה מיקום טופוגרפי ולא גיאוגרפי, אוקיי? כלומר, היישוב יורד למטה, יושב עדיין על אותם חלקות אדמה, על אותם שדות ועל אותו מעיין, בלי לשנות את המיקום האזורי שלו, רק יורד פיזית למטה. בקצרה, בוודאי שיש פה מאפיין ביטחוני שכבר הגבעה מאבדת את החשיבות שלה. ככה באווירה חמה ולוהטת זאת, רוצה להכיר לכם ספר מאוד נחמד, שנקרא בית שאן ובנותיה, תל אביב תרצד, 1934, מאת יוסף וייץ, מנהל הקרן הקיימת ומנהל הראשון של מנהל מקרקעי ישראל, שהיה הספר הזה הוא תיעוד דוח של משלחת שיצאה לעמק בית שאן מירושלים בשנת 1929 בשביל לבדוק התחנות של יישוב יהודי בעמק בית שאן. הדוח יוצא ככה, מתחיל: ארבעה היינו בחבורה, אחד מהנדס להשקעה, אחד מומחה בהלכות קרקע, אחד בקי בגידולים חקלאיים, והרביעי עורך דין. אמרנו לתור את ארץ בית שאן ולחוקרה, את אדמתה, את מימיה, את אקלימה ובעלותה. לדעת הטובה היא להתיישבות אם לא. חבר'ה אלה עולים על טנדר עם הנהג יהושע ונוסעים דרך הבקעה, הרבה לפני שנסלל כביש הבקעה, מגיעים עד ואדי פארה, נחל תרצה בכיף, ומשם מתחילות ההרפתקאות שלהם כאשר הם מגיעים לוואדי מליך. בשארית כוח העברנו את האוטו, וכאשר הגענו אל קצה הצלע נפתח לפנינו עמק סגור ובתוכו פס מוריק מתפתל. שיערנו שזה ואדי מליך על גבול בקעת בית שאן. ישבנו באוטו ולנהג אמרנו כי ימהר ככל האפשר כדי שנספיק לעבור את הוואדי בעוד אורות השמש השוקעת מהבהבים בנהרים. ההרים. האוטו על גלגיליו חסרי האוויר ירד במלוא כוחו ולא ארכה השעה, והוא הגיע עד לפני המים. הנהג הכפיל את המהירות כדי לחצות את המים ולעבור לצד השני. טסנו מתוך קפיצות וחרקורים ובאנו אל תוך קר מגודל קני סוף. הגלגלים התחילו שוקעים, אבל האוטו הולך ומתקדם. עוד מעט ואנחנו מעבר השני, אך הנה שקעו שני הגלגלים האחוריים והאוטו עמד. שלפנו את נעלינו וירדנו כדי להקל מעל האוטו, ניסינו גם לדחוף אותו, אבל ללא הועיל. האוטו הלך ושקוע. שמע שהשמש נאמר, את פרשי הגלעד עוד נצנסו זהורי ארגמן אחרונים. ועודנו משכשכים במים התקרב ובא אלינו ערבי זקן. הוא גר כאן על הגבעה בבית החומר. ולא יחידי הוא, איתו אשתו, בנו הגדול ואורח מכפר טבץ, טובס. שדותיו פה הם, ובמי הקציר ירד הנה לקצור את קמתו ולדוש את גורנו. גם סוס יש לו פה, הוא הזמיננו אליו. וכן הלאה, ומכאן הם ממשיכים לטור את בקעת בית שאן, נותנים דוח מלא שלמעשה הספר הזה הוא הבסיס לרכישת הקרקעות בבקעת בית שאן, ולמעשה סיבתו של מה שאנחנו רואים עכשיו. נכון שאנחנו בכנס על בקעת הירדן, אבל למעשה עמק בית שאן, למרות הקו הירוק שעובר פה לא רחוק מאיתנו, הוא חלק מבקעת הירדן, ומבחינה גיאוגרפית הגבול בין בקעת הירדן לבין בקעת בית שאן עובר בוואדי מליך, כאשר אי אפשר להגיד פה, לתחום את זה כגבול כמו שאנחנו מכירים היום, גבול מדיני שמצויר כקו על המפות. מדובר פה על תווך שיש פה מעבר הדרגתי, אבל מבחינת תרבות חומרית, תל חמה שאנחנו עומדים מתחתיו, ולמעשה גם סוכות וטלבוסוס שנראה בהמשך, שייכים עדיין לדרום בקעת בית שאן מבחינה היסטורית, מבחינה תרבותית, כאשר הם הקצה והשער אל בקעת בית שאן מפה ודרומה, וזה נפגוש גם בתחנה הבאה שלה. כן. אם כבר הזכרנו את בית שאן, בהמשך הספר שהכי ביקור של המשלחת בקהילה היהודית בבית שאן, אם נפגעתי במלון בית שאן, ובאמת כשמסתובבים על הספר, הוא מסתכל בית, מסתכל על בית שאן כמרחב אזורי, שכולל גם את המרחב הזה, אז באמת יש פה לגמרי חפיפה בין בין התחומים. אם כבר הזכרנו את וייץ ובית שאן, אז גם אחרי שנעלמו יהודים מבית שאן, וייץ עוד הפטיף לקהילה יהודית בבית שאן עד 45-6, שכבר כל אחרים התייחסו אליו פחות או יותר כמו חוזה, אבל הוא המשיך, אבל זה לא הלך.
חיזוק למה שאמרת, במלכים, בכל הנושא של בניית המקדש והחפירות של נחושת, אז כתוב בענה בן החילות, הענף ומגידו וכל בית שען אשר אצל צורדנה מתחת לישראל, מבית שען עד אבל מחולה, עד מעבר ליוקנעם. זאת אומרת, ברור שכל זה עדיין תחום בית שען. נדבר על הפסוק הזה בתחנה. אחיה, אני רוצה להוסיף שבאחת הקבוצות של הסכמי רודוס, שקבעו את גבולות מדינת ישראל עד 67, אז הגבול עובר במדינת ישראל לירדן, ועד עמאן הגבול הטבעי של בית שען, משהו בניסוח הזה. יפה, אז אם כבר אנחנו בכיוון הזה, אז נוסיף מהצד השני. בהסכמים שניסה אולמרט לחתום עם פלסטינים שכידוע לכולם נכשלו, היה אמורים להיות חילופי שטחים, כאשר הפלסטינים היו אמורים לקבל אדמה מדרום לטיר הצבי, כלומר לדחוף את הקו הירוק עוד צפונה וכחלק מחלפי שטחים ל... תיאור המקום, מה אנחנו רואים? את היישוב? זה נדבר שם. חוף צפון, עד נחל צלמון. למה ועדים עליה? מבחינת... כן, אנחנו בואו נתחיל להתקדם בחזרה, רבותיי. רגע. מונתי הרגע לשוטר. אז בבקשה, כן, להסתובב בחזרה. להעלות ולהסתובב. אבל רגע, אנחנו לא גמרנו פה. התחנה הבאה שלנו זה בערך איפה שהפרה השחורה. בסדר? משם. אני מאמין גדול לטרטר אתכם על פני הג'בלאות. אני מניח שאני פחות חלק שאני מכיר, אני עוברים פה על הכביש הזה אולי אפילו מדי יום ביומו, אבל אף אחד מכם לא ראה את הבור הזה מקודם, אני מניח, ואת כל אלה שמסביב, גם פה, גם שם, וגם מעל מחולה, יש גבעה מלאה בבורות האלה. כל הבורות האלה הם מערות גבורה, תקופת הברונזה, שכמו שאתם רואים, נשדדו עד דק. אלה למעשה בית הקברות של תושבי חמת, אשר יש פה אפילו עצם צלע של אחד מתושבי האומללים. אני לא יודע אם זה מפריע לו באופן אישי, זה שהצלע שלו משמש את ההדרכה 3,500 שנה אחרי שהוא מת פחות או יותר, אבל נחזיר את הקברו. אני מביא אתכם לפה לא בגלל לספר לכם של חצי חמת היו בתי קברות, אלא יותר בשביל להפנות תשומת לבכם לזה. איזה דרך? ברונזה תיכונה 2. כל זמן כזה ברונזה תיכונה. אנחנו מדברים פה עוד לפני... מה זה תקופת האבות? אני לא יודע בארכיאולוגיה. תקופת האבות זה לא תקופה ארכיאולוגית, מכיוון שהאבות לא בנו שום דבר. בהנחה שאנחנו לא נמצא את החור של היתד של אוהל אברהם, אז אברהם לא היה אישיות ארכיאולוגית, לכן אי אפשר לדבר עליו מבחינה ארכיאולוגית. במקבילה אתה יכול להגיד? אני יכול להגיד שמדובר על 500 שנה, 300 שנה לפני תקופת ההתנחלות. מה עושים את זה מבחינת עם ישראל? זאת שאלה מצוינת שאפשר לשבת אליה זה שעתיים שלוש בכיתה ולדבר עליה, אבל לא לשם כך באנו הנה. תקופת הברונזה התיכונה מבחינת ארכיאולוגית סביבות 2,000-1,500 לפני הספירה, והתושבים של חמת נקברו פה, וכמו שאמרתי בהמשך. אבל מה שצר הוא שהשוד הקברים הזה הולך ומתנהל בימים אלו. הקבר הזה נחפר בעשר שנים האחרונות לדעתי פחות או יותר, ובתי קברות כאלה נחפרים בברדה ללא רחוק מאיתנו עד היום. שוד הקברים, או שוד העתיקות הכי גדול בארץ בימים אלו, ב-20 שנה האחרונות, מתנהל פה מתחת לאף שלנו. מצד אחד כבודם של הנקברים, מצד שני כבודה של ההיסטוריה שלנו, והחוק שהכנו, שאלה טובה,
ואני מעלה את זה על שולחניים של האחראים והם יודעים את זה, אבל מה אפשר לעשות עם זה, זו בעיה קשה. אני ישבתי אצל כמה ארכיאולוגים, זה לא... הוא יודע איזה היטב. והעניין הוא שהאנשים האלה, אני אישית, בוא נגיד, לא דואג אם תהיה חסרה לי עצם בתחיית המתים. אני בטוח שאלוהים ידע להסתדר עם זה, אם הוא יוצא לעשות תחיית המתים. אבל יש פה עניין של כבוד, כבוד האדם גם כשהוא מת, ומאוד חבל לי על זה, ובוודאי, בוודאי, בוודאי, ההיסטוריה שלנו שנזרקת להשפטות, פשוטו כמשמעו. פעם קודמת שהיינו פה היה פה כבש מת זרוק. ושר על הפרה. כן, אז שם יש פרה, פרה מת, כן. תבורה. מה? תבורה משנית. תבורה משנית. אז ההיסטוריה שלנו, הארכיאולוגיה שלנו, יש לה צדדים מאוד מעניינים וחשובים, אבל יש לה גם צדדים עצובים מהדרך שבה היא מתנהלת הרבה פעמים, וזה אחד מהם, ואני מקווה שאם נדחוף אצבע ועוד אצבע בסוף של דבר נצליח לסתום את הסכר הזה. בסך הכל מצבנו הרבה יותר טוב ממה שקורה מזרח לנו, כן? הרבה הרבה יותר טוב, אין מה להשוות. אם כי אנחנו, ישראל משמש כצינור להברחת העתיקות מעיראק ומסוריה בשנים האחרונות. אז מבית הקברות הזה אנחנו ניסע למעיין מים חיים לעין סוכות מזרחה לנו, אבל מילה אחת לפני כן, לפני שאנחנו ממשיכים, תל אל חמה, כמו שאמרתי, הוא נמצא בדרום בקעת בית שאן, ולמעשה הוא התל הדרומי ביותר, יחד עם תל הפסוס שנראה בהמשך, בבקעת בית שאן, והם שייכים לבקעת בית שאן שנפרסת מולנו. אז אם תסתובבו אחורה ואני אדבר על הגב שלכם, אתם יכולים לראות את תל חמה משמאלכם, מעליו הגלבוע, האנטנות של מלכישוע, הטורבינות של מעלה גלבוע, של מעלה גלבוע, לא בדיוק. מי שמרחיק ראות משמאל לברושים יכול לראות את התבור. מימין לברושים מתנשא רכס רמת כוכב, כוכב הירדן, בית שאן, שולי בית שאן מימין שם מתחת לרמת כוכב, משמאל לרמת כוכב, סליחה. היישוב הערבי פה הוא עין אל ביידה, גם שם יש עתיקות, ומשמאל מאחורי הגבעה, מאחורי הבריכה, מאחורי ברדלה. הרי הגלעד נפרסים מצד שני, מעבר לשבר הסורי-אפריקאי. השבר הסורי-אפריקאי עצמו, ההעתק אם תרצו, נמצא לא פה, למרות שאנחנו יושבים על שבר גיאולוגי פעיל, ממש כאן למרגלות הערים. השבר העיקרי נמצא בבסיס הגלעד, מה שלמעשה מבחינת תחום בקעת בית שאן, גם מבחינה תרבותית, גם מבחינת מקורות המחיה, אספקת המים, קרקע וכן הלאה, בקעת בית שאן לא נגמרת בירדן, אלא נגמרת בבסיס הגלעד, כמו שמצד שני נגמרת פה איפה שאנחנו עומדים, ועולה השומרון. וזה יהיה הנושא גם שלנו בסוכות. כן. יש שאלות. אני לא בוחר אותו ב-67, הוא לא הכיבוש, נכון? למעשה כל הכפרים פה, מעוד מהמאה ה-19, הם למעשה עזבות, כלומר יישובים עונתיים מאזור טובאס והסביבה שיורדים, כמו ששמענו בספר, שיורדים לאבד חקלאות ולאט לאט מתקבעים בעמק. מצפון, מעבר לקו הירוק, כולם גורשו, עזבו איך שתרצו. עמק המעיינות, במועצה האזורית עמק המעיינות היום אין אף תושב ערבי אחד. פה כמובן יש. בוודאי, מה שהיה פה ב-67, אולי איזה בקתת בוץ או שניים, שני אוהלים בערך. היו סוכות. סוכות. לא, היו חושות, אבל לא היה מוסד ולא היו... בוודאי שכל הפיתוח הזה שאתם רואים הוא פיתוח של עשרות השנים האחרונות, כן. מה שהייתה יותר כפורה. אתה יכול להגיד את זה כבר קצת שנשתחיל. לא, אין זה, כי זה שטח הצרורה, שטחים חקלאים לא מצאנו פה. הקבר בעיקרון הוא מערת קבורה, שזאת הגג שקרס שלה, כאשר יש פיר כניסה בצד הזה שנכנס לכאן, קבר פיר. זה מוצב צהלי. מה? מוצב צהלי, גם כן סוג של פגיעה בעתיקות.
זה רמפה כזאת, כן, לא אמור להיות מאויש, כן. שאלות נוספות? לפני שאנחנו רצים הלאה? גרבי. רגע, שנייה, רבותיי, אני מבקש מכל בעלי המכוניות, או בכלל מכולם, לנסות את המנהלות והנסיעות, לעשות כמה שיותר זריז ולעניין, כדי שנספיק כמה שיותר. אנחנו נכנסים לנסיעות עצמה. אחרי מכונה שמאלה, ואז ימינה ימינה ימינה. באזור גשר דמיה, גשר אדם. ובכלל בצד המזרחי של הירדן. מה לעשות שלחורבה שמעלינו קוראים חורבת הסקוט, מה שבאופן טבעי ומוצלח באופן מסוים דרש הרבה אנשים חוקרים להידרש דווקא למקום הזה כסוכות המקראית. מצד שני נמצא חרסים פה הוא לא כל כך מעיד על יישוב מתקופה המקראית. לכן הסבירות שזו סוכות המקראית היא קצת פחותה, אם כי לא בלתי אפשרית, אבל מאידך סוכות המקראית הייתה מקראית לא רק בתקופת המקרא, היא הייתה חשובה גם להרבה אנשים אחר כך. למשל אוזביוס, אב הכנסייה מהמאה הרביעית לספירה, שכותב על הגיאוגרפיה ההיסטורית של ארץ ישראל, זה מזהה הרבה מקומות, הוא מכיר את המקורות כמו שהם, מזכיר את שלם, תל שלם שנמצא לא רחוק מאיתנו, אתר קדוש של הנוצרים, וגם את סוכות, שהוא מזהה את סוכות כאן. כמובן הכלים שלו מבחינת יכולת הקריאת החרסים שלו לא הייתה מרובה בהרבה מאשר של ישראלי ממוצע, ואפשר לסלוח לו על כך, ולכן הסבירות היא שסוכות המקראית היא פה, היא קצת יותר קטנה, אם כי יש גם דעות לכאן. עכשיו, כמובן שהמעיין הזה, מעיין טוב ויפה שיש לו שפיעה יפה כמו שאתם רואים, שימש אנשים לאורך כל הדורות. ואני אנתק אתכם מהמים הקריאים, ואנחנו נעלה שם קצת מעל הג'יפים אל הרמפה הצהלית שם למעלה, כדי לראות קצת לראות בסדות החרסים. כן, לא להשאיר פשוט. אני אפשר לספר לך את המורשת קרב הזאת אחר כך באוטובוס, מי שנוסע באוטובוס ירוויח. ככה עוד פעם קצת, בוא נתחיל עם הספרות. מי שמסתובב פה בסביבה צריך להתקרב איתו עם שני ספרים שילבו את דרכו. הראשון שבוודאי יותר מכירים, סקר הר מנשה, זה הקרח הרביעי שמדבר על האזור שלנו. מי שרוצה להרחיב ולהעמיק בין ענייני המבצעים וביוגרפיה די מעודכנת למה שקורה פה, בוודאי היסטורית, עם הצעות המעניינות של אדם זרטל, אז סקר הר מנשה של אדם זרטל, זיכרונו לברכה. השבוע, כנס לזכרו, יום חמישי. ויחד עם זה, הספר נחת יששכר של פקח רשות העתיקות נחמיה צורי, זיכרונו לברכה, שמת לפני קצת יותר שנים, והיה פקח עתיקות בגליל תחתון מזרחי, בטרמפים ובאופניים במשך 30-40 שנה, ופרסם את מה שהוא מצא בשטח. בספר הזה יש הרבה מהדברים שהוא פרסם כבר אינם איתנו היום, סתם פתחתי בעמוד מקרי. דברים יפהפיים, בית ראשון, אני לא אבטח לכם דווקא את העמוד הנפקי, מכיוון שבסופו של מדובר אחר בסוכות, בסופו של דבר כי הדברים נמצאים מתחת לרגליים שלנו, ככה חרסים שהרמתם בטובכם. ידי יושב כאן קנה בית שאן, יוצר פה באזור, בבית שאן, בכפרי הסביבה. אחד, תקופה ביזנטי, סליחה, גם כן סיר בישול, אותו תקופה ביזנטי, 1500 שנה, תקופת תלמוד. בצר הברזל שהזכרנו מקודם, גם כן מאותה תקופה יוצר פה. אם נלך, הנה עוד אחד מאותם סירי בישול,
שפה, אז סליחה, אני זורק אותם, אתם יכולים להסתכל, למי שרוצה לעיין, להעמיק, להשכיל, לא? וידיד של אחד כלשהו ממלוכי, לפי החומר, כלומר 600 שנה, ויחד איתו הולכת גם הידית הזאת, אבל מה שמעניין זה הכלי הזה, חומר מאוד גס, שמישהו, בוודאי אלה שעשו איתי סיורים בסביבה כבר יודעים, מי שיודע מה זה, הכלים הגדולים החרותיים, כלי הסוכר, תודה רובן, כלי הסוכר שהגידול העיקרי של עמק בית שאן ובכלל בקעת הירדן לפני 900 שנה, 800 שנה, יצאו לאירופה של סוכר, זה כלי סוכר, גם פה הייתה תחנת סוכר ככל הנקרא, תחנה בטט, גם זה ממלוכי, זה בוודאי מי שמסתובב בחורבות ופותח את העיניים שלו, כלי בפואר, כלים שעשויים ביד, יוצרו עד 67 בוודאי, סליחה, ואחר מתחילים התקופה הממלוכית, זה ממלוכי. אם נלך קצת אחורה מהצד השני, הכלים האלה, הדומים היפים עם הליבה הבהירה, הם נקראים תרס סגילת המזרחית, לא נורא משנה השם, לא תזכרו אותו, אבל אלה כלים שעוברים את התקופת השני. יש הרבה בירושלים, מאוד נפוץ בתקופה, כלים חומיים או ציוניים, ואם נלך לתבוץ את אחורה, בית ראשון, נמצא כמו בשפה של טרס, בקום של קנקן, וכנגרון, בת האדום, קטנטי כזה, מאוד יפייני לתקופת השופטים, ברונזה מאוחרת, כלומר ההתנחלות אם תרצו מבחינה ארכיאולוגית, מבחינה היסטורית. מקומי, אני מבין שאני לגמרי. בצבע ברזל מן סתם, צבע, עכשיו, סוכות, כמו שאמרנו, יישוב שיושב על המעיין הזה, כולכם מבינים שה... המקום הזה למרות החום הוא בכלל לא נורא כי הוא יושב על מים, מים חיים, והחורבה הזאת שאם תעלו עוד כמה מטרים תראו שהיא למעשה היא כולה היום רמפה טנקים וצהל לא השאיר ממנה הרבה לצערנו, לא נחקרה מעולם, רק סקרים, רק על פני השטח, ובעזרת השם יבוא גואל גם אליה, אבל היישוב פה הוא רב תקופתי מאוד, כמו שראינו בחרסים האלה שפה שהרמנו באופן עקרי לגמרי, רצים 3,000 שנה בערך. נרים את העיניים ונסתכל עוד קצת למטה, איפה שהאנטנה הגדולה הזאת, האנטנה הגדולה שם לפנינו, על התל הגבול, זה אותו אל פומסוס, שיושב על מעברות פומסוס. תוכלו לראות שלמעשה הירדן יצר שם פיתול, אתם רואים, הירדן זורם שם לאורך האקליפטוסים מצפון, וניגש אל התל הזה, חתך, התל הוא בעיקרו בבסיסו גבעת משאר, כלומר, פני הקרקע, לפני 10,000 שנה בערך, 20,000 שנה, היו ישרים מפה, ועד לגז הירדן המזרחית, שמה. כשהירדן התחתר ולסחף את האדמה על העיר שלה, הוא השאיר את הגבעה הזאתי, זאת שהכביש מתפתל עליה משמאל, והקיף אותה במין פיתול שהולך מזרחה, ועל התל הזה, הפיתול הזה יוצר שני דברים. א', הוא יוצר את נקודת השליטה האולטימטיבית מעל הנהר עצמו, וסמוך לנהר, ומתחת למעלות שיכולים לספק מים וסמוכות, ומצד שני, הוא יצר גם האטה נוספת בזרימה של הירדן, מה שמאפשר מעברות על הירדן. מעברות על הירדן, כולם מכירים סיפורי התנ"ך, שחוצים את הירדן, ופה ממש יש את הסיפור של גדעון, כאשר הוא רודף את המלדים מצפון לגבעת המורה, הם בורחים לכיוון שלנו, עד לבין מחולה, עד זרה אותה, כאשר ארת הנוזרת הזה, ויש כאן כדי השבוע, אבל זה נכונה, גם במקורו של אלישע הנביא, יש להניח שהיא בסביבה הזאת לפי רוב הדעות. אוקיי? בוא נסיים לפי רוב הדעות. רגע. ואבל נכונה, המשמעות של אבל זה עמק מושקה. מטעה מושקה.
ובשמו של עמנואל דמתי אני מבין שפולה זה מלשון מחול, מעגל, שהוא כנראה רומז לפיצול הזה בירדן. הצעה מעניינת, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. אנחנו מכירים את נוף יופחד יותר בשומרון המערבי, אבל אולי גם לשמה שמחולה של בנות סופחד יש מקום. בכל מקרה, זהו צל מקראי גדול וחשוב, שכמובן קשה להגיע אליו היום כי הוא בפנדר אפשרי, אבל לא פשוט, והרבה ממנו הרוס לחלוטין על ידי המוצב. אני יכול להגיד ש... שעליה יושב תל ומקביע אותו יותר, זה המוצב הסבא כבש שלו. המוצב פעיל? המוצב לא פעיל לחלוטין. עכשיו, אני יכול להגיד שאבא שלי עשה שם הרבה שנים מילואים עם הזבובים, כמה שנים בראש, ואמא שלי שמרה על מעברות רומצוץ ב-67, הייתה נחלית במעלה גלבוע, ושלחו אותה, בעברית קוראים לזה רומצוץ, רומסוס צריך לבטא, שהמעברות האלה הן חלק ממדיניות אחד המעברים, הגשרים של משה דיין. וכמו שהמסעיות היו עוברות במים ב-67, גם עוד לפני כן יכול לצאת אשר מיעקובי ממעוז חיים זיכרונו לברכה, שלפני 48 הם היו קונים ענבים מאוחרים מרמות הגלעד, שהולכים לשוק בבית שאן, היו עוברים על הדרך במעוז חיים, והאקונומים היו קונים מהערבים שעוברים את הירדן בשביל השוק. עכשיו, אם עוברים את הירדן בשביל השוק, משמע שאתה עובר את הירדן בשביל כל דבר. למעשה אנחנו מדברים על שני גדות הירדן, ואני לא מתכוון פה לגדות פוליטיות או ביתריות, שתי גדות הירדן מבחינה תרבותית חומרית הם שניהם אותו דבר. ואין לראות היום ולהסתכל על הגדר ולעשות פלנק למה שקורה הלאה, אלא להתך, יש להסתכל על הנהר כעל עמוד השדרה של בקעת הירדן, ולא כעל הגבול של בקעת הירדן. אני שמח שאני רואה עינונים בראש, אני יכול להגיד לכם שרבי נזר אומרים לרבי, היה לי הרבה ויכוחים על זה, הוא לא מקבל דעתי, אבל זה לא בטוח, אני עדיין עומד את שלי. עכשיו עושים את זה. 67, אחרי המרד, כמו שברוש לי, הוא אומר, לא קודם. קודם בהקשר של חמאק, ויש פה תל חייד, אחר כך תל סיידי, יותר דרום הסדרה של טילים. ההתיישבות, כמו שאמרנו, אנחנו נמצאים בגבול הדרומי של בקעת בית שאן עם בקעת הירדן, שאנחנו, כמו שאנחנו קוראים לזה היום, למרות שהכל בקעת הירדן הרי. אבל בצד המזרחי אין את הגבול הגיאוגרפי הזה, והבקעה ממשיכה כבשלה שעלת הזור עד היום. בהמשך בהחלט יכול להיות שכאן נכבה אבן מחולה גם מהתקופות המאוחרות יותר, כלומר תקופת תלמוד אם תרצו, בית שני כמו שראינו. והיישוב הזה, עוד פעם, כמו בדרך חמה, היישוב עצמו משנה מיקום טופוגרפי ולא משנה מיקום גיאוגרפי לאורך התקופות, כי משאבי המחיה של האנשים הם מה שקובעים. אנחנו היום הרבה יותר חופשיים, אני יכול לנסוע לעשות חפירה בסוסיא ולעשות חפירה בתורזים,
וזה לא בעיה, ואתם יכולים לבוא מרחבי הארץ לשמוע יום מרתק של הרצאות כאן. אבל מהלך של 30 קילומטר חד-כיווני של בן אדם לעבר, זה היה הרדיו של אנשים, והם היו מצומצמים למשאבי המחיה הנוכחיים שבעין. והמשאבי המחיה קובעים את כמות היישוב, עם תנאי מאוד מאוד חשוב של ביטחון או במים שהם קשורים למה? אדמה, בוא נגיד אדמה ומים נתונים. כי מה שמכתיב את הסדרת המים, הניקוז, חלוקת המים והניקוז מצד אחד ואת ביטחון הדרכים מצד שני זה השלטון. וכאשר אנחנו נראה תקופה של פריחת יישוב, קח לדוגמה מה שקורה בבקעת הירדן בתקופת התנחלות, כל הגלגלים ודברים נוספים, מה ששי דיבר עליו מקודם, זה תקופות שהן מעידות על ביטחון, שבו אנשים יכולו להתיישב גם בפריפריה. כי אני יכול להגיד לכם, לחומה, אני גר בפריפריה, לא יודע, אתם מגדירים את זה? אני פה מהגלבוע, עם הפול היחור שבקצה הסרגל, אז אני עוד אחרי בית שם. המקום הראשון שעלול להיפגע מחוסר יציבות שלטונית זה מקום שנמצא בפריפריה בשוליים. ואיפה אנחנו רואים את זה? איפה אנחנו רואים את זה? למשל, יש גלעד עם המדיינים שהם בדואים שפולשים מעבר הירדן לתוך האזור המיושב ואחר כך פורחים מפה בחזרה, ואחר כך הערבים שנכנסים דרך פה, או קצת צפונה, אנו פולשים בתוך הארץ ב-636 לתל רדרה, תל שלם, וכן הלאה וכן הלאה. ספטמבר השחור, זה ססני, ספטמבר השחור, ואפשר לקשר, ולמעשה אנחנו חיים היום, אנחנו חיים באיזשהו עולם שאנחנו מרגישים מנותקים ברגע שאנחנו מפעילים את המזגן באיתני הטבע, אבל בסופו של דבר אנחנו חיים בתוך אזור גיאוגרפי תחום עם כמה שבי מחייה, כמו אנשים שקדמו לנו. ואומנם פעם היינו תלויים במים האלה לא רק להנאה אלא גם לשתייה, אבל זה לזכור שהמים האלה מוגבלים, הקרקע היא מוגבלת, והשלטון אנחנו מאוד מאוד תלויים בו, וכל אחד פותח חדשות כל יום ואתם יודעים מה קורה. וזה יכול, אם אנחנו חושבים, אוקיי, אנשים פה שגרו ושתו במשורה מהמעיין, אנחנו התפתחנו היום, יש לנו את מקורות ברוך השם, זה יפה מאוד. אבל לפני 150, היישוב פה היה הרבה הרבה יותר מפותח ממה לפני מה שהיה פה לפני 150 שנה. לפני 150 שנה לא היה פה אף בית, ככל אשר תביט עין, אף לא בית אחד. לפני 150 שנה, וזה אחרי שהיו פה סקיטופוליס ופחל ותל אבוסוס וכן הלאה ותל חמה, עיר המדינה. כלומר הגלגל גם יכול להתגלגל אחורה, וזה תלוי בסופו של דבר מי שמעצב את הגורמים להשתמש באותם משאבי המחיה לעשר הצבעתיים שהקדוש ברוך הוא מנחה ומוביל אותנו, אבל אנחנו לא סומכים על עצמנו הנושא הזה. שואל ואנחנו צריכים לבחור את הדרך שלנו, ואנחנו נוביל את עצמנו כשנצא. ועכשיו אם ניקח את זה לאקטואליה, יש לנו פה את הגדר הזאת ודיברנו על המעברות. אם ניקח לדוגמה, אז אמרנו שאנחנו בפריפריה, עומדים כרגע בפריפריה. ספר. הספר, בסדר גמור, ספר זה אפילו מילה עוד יותר חזקה. כי הספר הוא בקצה של משהו. אבל אם נחזור ונפתח בדמיוננו את הגדר הזאת ואת המעברות האלה, מפה ועד לבית שאן 30 מעברות מסומנות. 30 מעברות. משמע ש... ולמעשה, נפתח את הגבול הזה, אז זה לא יהיה ספר. אנחנו נהיה בדרך מ' ואל. אם אתם מסתכלים על סקיטופוליס, על דרך חמה ותל אבוסוס, ועל המשמעות של השלטון המצרי בבית שאן וכן הלאה לפני 1200 שנה, זה הכל מתחבר 3200 שנה, תודה, סליחה עוד פעם. המשמעות היא שהגבול המדיני הזה הוא מאוד מגביל את ההתפתחות של המקום הזה. ולהפך. ורק ניתן לקוות שברגע שקיצצו חרבותם לעתים את ה... יום אחד שיהיה שלום עם ירדן, אז תוכל לעבור. יהיה שלום עם ירדן ושהלנדרוברים האלה ישמשו פה טיולי ג'יפים ולא חיילים
מיובשים באבק, אז המקום גם יפרח. איפה נמצאת יבש גלעד? תגיד, מבית לחם, דרך איזה מעברות יודעת? שרון לבן, שרון ישראל. אחיה, אחיה, אתה יכול להצביע על יבש גלעד? כן, כן. יביס, וואדי יביס. יותר, זה לא תלוי בי, אנחנו כבר שמעתם. תסתכל שמאל לראש מזרק, פאחל. זה בתוך ירוק. נכון. מעבר לו זה פחל, פחל. או ערב אל-משראווה, שהפירוש שלהם זה יושבי המעברות. יש 351 מעברות על הירדן, מהכנרת דרום עד ים המלח צפון. אנחנו יורדים פה, רואים שני כפרים לבנים. ברשותכם, פייסל לזינתי ורפא לזינתי, הכפר הגדול בו זה ואדי יבס, בו יבש גלעד המקראית עם מקו אחד מערב למזרח עם המסגד, מפה אנחנו מסתכלים עליה מדרום. ממול אנחנו רואים כפר אחד יפה לבן קוריימה, בצד ימין על הגבעה מוחתת קרן, משטרת קרן שמאחריה בית ספר למקצועות שריון של הירדנים, כיום בתי אריזה ענקיים לצמרים, לצמרים, לירקות. מעבר לקוריימה בצד ימין רואים כתם ירוק, ממנו שמאלה שמורת טבע מדהימה אל הג'ייג'ה, יש שם סדריות, שישה אנשים לא מקיפים אותה, ופלגי מים, משהו יוצא מן הכלל. אנחנו בחרנו בצד הלא נכון של הירדן. אום צוץ, משפט אחרון, בהקשר למה שאתה אמרת, אמנון ענבר בורנשטיין, זיכרונו לברכה, היה מגד בחטיבה 8, שלח הנה חיילים, אומרים לו החיילים, ראינו מסעית עם ירקות, כי עוזי נרקיס אמר למשה דיין, את כל הירקות שיש ביהודה ושומרון, אנחנו מדברים על 10-12-15 ביוני, תזרקו. פתאום הם רואים טרקטור עובר לאום צוץ, חוזר ריק בבוקר. לילה אחר כך, יוסע עם מלא, חוזר ריק, בא אמנון ענבר, מודיע לעוזי נרקיס, בא משה דיין, הורידו את הפלוגה של חגי שפר ממעלה גלבוע, הם אלה שהקימו את מחולה, הוזכר היום, והם יושבים פה כמשמר, אבל הם דתיים, מה הם יעשו בשבת? איך הם ירשמו מי בא? אז נתנו להם פתקאות, וכך נפתח מעבר אום צוץ, ואחר כך המ"פ הזה בא יותר מאוחר. אז זה... חברים, תודה רבה. סוף דבר, תודה רבה לאחיה קודם כל. תודה רבה על הסיור. שמי לוי, אני מתירה. שנייה, הודעת מנהלה האחרונה במדרשה...